הפטריה, כתבה ריקי זקן. פטריה היא פטריה, לא צמח, לא חיה, היא פטריה יפהפייה. יוצאת מהאדמה, כמו אצבע לגובה, חובשת, כובע. צומחת בטבע, ליד עץ ופרח, מי שמוצא אותה, מיד, נעשה שמח. כל פטריה יפה כמו פיה, וכדאי להיזהר, לא כל פטריה מותר לקטוף מהר. יש פטריה טובה, ידידותית לסביבה, חייכנית, צבעונית ואהובה. יש פטריה למאכל, אבל יש גם פטריה מסוכנת ויש בה רעל. חשוב להישמר, לא כל פטריה מותר לקטוף מהר. פטריה היא יצור חכם, כל פטריה חשובה לעולם. פטריה היא פטריה, לא צמח, לא חיה, היא פטריה יפהפייה.